שלום חברים, איתכם כמו תמיד אלכסנדר. אני מזמן לא עשיתי וידאו, ועכשיו אני רוצה לעשות וידאו במשחק חדש. הוא לא כל כך חדש, אני יודע, אבל לי הוא חדש. קוראים למשחק הזה Will Hero. Will Hero, לא יודע למה ככה קוראים. תסתכלו, פה אפשר ככה, לוחץ פה ואתה מתחיל לשחק, אתה לוחץ פה למטה מרים לך. אם יש לך כזה קייס, אז הוא ייתן לך איזשהו חרב. ואני עכשיו מתתי בגלל החרות האלו הירוקות. כן, תסתכלו, קייס נתלי, תפסיקו עם המשחקים החרות האלו, פרסמות החרות, הפרות. מה זה המשחק המטומטם הזה? זה פייסבוק, כתוב שם למעלה פייבוק, חיירוק, ביוק. שונא פייסבוק, האמת. טוב, למטה מראים לך פה את החרבות, הכחול הזה אל תתייחסו, אני אגיד לכם אחר כך. טוב, אם אתה רואה קייס כזה שמראים לך איזשהו חרב ואתה פותח בו, כאילו לא פותח, כאילו אתה הולך עליו, ויש שם חרב ואתה לא ככה בום. למשל יצא לי עכשיו פטיש של תור שהורג הכל, סתם. אני עכשיו יצא לי את זה, חרה הזאת, אני לא שכחתי איך קוראים לזה, איזה חרה. ואתה שתמיד ואתה מתחיל מההתחלה כל החברות שהיה לך, חברות, שזה חברות בראש לי, כל החרבות שהיו לך פשוט נאבדו. עכשיו אני רוצה לקנות איזשהו קייס אחד, מה יצא לי מפה? מה עשיתי? איזה מטומטם אני. ועוד פעם החרה הזו, שאני שכחתי איך קוראים לה, והיא זורקת בכל מקום, עולה, חרה פאק. טוב, איפה יש לי את הסקין הזה? אני בכלל לא רציתי את הסקין הזה. איפה הסקין שלי? פינגואן, איפה אתה? פינגווין. מה זה חדש? מה זה חרה הזה? אבל אתם תשאלו אותי מה זה הוורוד הזה. כן, הוא עוזר לי. כאילו אני הרגתי בוס ויצא לי אותה, אני יודע שאני לא... החרה הזו הורגת את כולם. לך מפה. עכשיו אני אגיד לכם מה זה החרב הכחול שלמטה אצלי. חכו. חרה, למה את עושה את זה? ברודה החרת הזו. הנה, אל תהרגי אותם. ראיתם? הייתי הורג את כולם כי אחר העבודה הזו הרגה את כולם ואני לא הצלחתי כמעט את אף אחד. אומייגאד, אני מגיע לבוס. והנה הבוס המטומטם הזה. בוף. תמות חרה. יופי. עכשיו, זה הבוס שאני הרגתי אותה ויצא לי את הבת החרת הזאת שכמעט לא עוזרת לי. סתם היא עוזרת לי. חשבתי שאני אגיע. עוד פעם החרה הזה. וואו. גם לא יש את החרה כמו שיצא לי. הנה, תסתכלו. מה אתם חושבים שאני ארוג את... איזה מטומטם אני. טוב, מספיק לי. ואני מתחיל עוד פעם, והכל בסדר. כמה בומבות. זה היה.
כמו בומבוט. וואו, כמה הם פה? כמה? חרא! וואי, איזה באסה, כמעט הגעתי לבוס השני. ואני יכול לקנות 2 כסף. כאילו קיבלתי 2 כסף, אני מוכר את זה. מה עשיתי? חכו לי, בא לי ללכת עכשיו לשירותים. תחכו לי קצת, סתם. לא בא לי ללכת לשירותים, אבל אני רוצה. אני אתאפק. טוב, אני מוכר כיס את זה. נראה לי שיצא לי הגרוע לא יודע. ויש עוד אחד, ואני פה מוכר את זה עכשיו. לא יודע, מה זה הגרוע או שהיה טוב? לזה, אני בכלל לא הגעתי. חייב עוד כמה. 50, אבל עכשיו יש לי 22. אז גם אני חייב. 28 כנראה. נכון. ואני הגעתי לה. יא. עכשיו יצא לי משהו אחר. כתוב שם ברוסית לול. חרטה שטב.